מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין, פליי, קדימה, ממשיכים, רובוקופ, קונטיניו, אנחנו בתחנת מכוניות, תחנת מכוניות, חנייה, חניון, בול בראש, זוז, היי, תערפו גם מה? הלאה, הוא צלף. מי עוד נשאר פה? הוא ברח לאנשהו למסוק, לעליית גג, לא יודע מה הוא רוצה. בואו נהם שוגעים. מה נסגר? כמה נשם? מה זה שאין פה את הצלפים המאפנים האלה שמורידים לך בירייה אחת? תעמוד כבר, מה נסגר? אחלה. כיסא, מחשב, לא צריך את הדברים האלה. אני מסתדר גם ככה יפה, בלי כל השטויות האלה. רוב הסיכויים עכשיו נצטרך להילחם פה איתם עד ש... עד שאני עולה לעליית גג. עד שאני עולה לעליית הגג. לעליית הגג? לא, לגג. מה זה לעליית הגג? הוא נוסע? הוא נכנס בי עם הרכב. זה האוטו שתיקנתי? וואו, עכשיו יש לו פלאשים. ו? איפה את? הוא אוכל בלבלה. כן, אתם מחכים לי, איפה אתם? אני לא יודע, זה בלי סוף פה, החניה. יש איזה פלשבקים, יאללה. רגע, יש לי פה אחד, אני אמלא בחיים נראה לי, כי זה הולך להיות פה בוס, אחוז שילינג. או שבשריון או בחיים, או שבשריון או בחיים. רוב הסיכויים נראה לי אני אקח על השריון. או שהחיים, החיים נראה לי עוד. תוספת בחיים. תוספת קצת בחיים. זה הדברים הכי חשובים פה אצלו, השריון והחיים כביכול. כל השאר זה נראה לי פחות חשוב, כי זה הכי קריטי פה אצלה, השריון שיהיה שריון חזק ושיהיה כמה שיותר חיים. וואו, איזה פלשבקים הולך להיות. תרציני, אני צריך לכם נגד הדבעה הזה עכשיו עם הפלשבקים האלה. Dad? Are you coming? כן, אני בא, אני בדרך, 2 שניות. וואו, זה פרוזדור בלי סוף, תראה. Dad? Dad, are you here? כן, אני פה, אתה רואה, הנה, אני בא. I'm scared. אתה מפחד, חכה. Come find me, please. כן, אני מוצא אותך, הנה, אני מחפש אותך, שנייה. Why won't you come for me, Dad? אני בדרך. Don't leave me, please. אני לא עוזב אותך, אני בדרך אליך. Leave me alone. אני בדרך אליך, אתה שם בקצה המנהרה הזאת, אני יודע, חכה רגע. חכה שנייה, זה לא נגמר, אתה רואה שאני אוכל סרטים, זה לא נגמר. זה פרוזדור, יאללה. כן, אני לא רואה עכשיו, רגע, חכה שנייה עם הפלשבקים. נראה לי שהוא היה צריך לנסוע קודם כל לתקן את עצמו. וואו, מה זה הבובות האלה? היה צריך לנסוע לתקן את עצמו, הנה יהיה פה קרב עם הבוס. הוא בטוח. יהיה פה קרב, אני אומר לך. הוא היה צריך לנסוע לתקן את עצמו, ואז אין לי עוד נשק, איזה בסה. יאללה, צאנו, איפה אתה? Special offers at Juneberry Mall. Now a free gift for engaged couples. Goldfinch Jewelry has a discount on wedding rings. Choose something special. It's a symbol of your love. כל האינסטקלים עליי. Remember you
את מסתכלת? Killed and leave your family all alone, Alex Murphy. Don't hesitate. Come and take advantage of our offer. טוב, רוב הסיכויים יהיה פה עכשיו קרב או משהו. או שלא. אתה מבין, הם מתחלפים, כל פעם מתחלפים בזה שלהם. Over here, Murphy. זאת חברה שלי. הצלמת. Dad? Is that you? כן, זה אני, זה אני. You look different. שונה, למה? You're scaring me. וואו. I don't like how scary you are now. It's not your dad, kid. It's not even a police officer. I don't know what it is anymore. זה אמא שלו ככה מדברת? זה בלבלות האלה, נו באמת. בטח הילד ראה אותו פעם ראשונה, לא, סגור. בטח הילד ראה אותו פעם ראשונה עם החליפה וזה, אז הוא נבהל. לא הבנתי, אני באתי עם פה, איך זה סגור? עכשיו זה פתוח. חבר'ה, מה? תפסיקו לזוז. You've reached the Vanderburg store. Please leave a message after the tone. The remains of my husband, a police officer killed in the line of duty, were used to create some kind of a metal monster. I need to bury it to move forward with my life. Do you have a funeral suit that would fit that empty shell? זה בטח שהוא מת, אז עשו לו את כל הניתוחים, את כל הבלגן הזה, הכניסו אותו לתוך הברזל הזה, ואז הילד ראה אותו ונבהל. באתי לראות עליו, הוא נעלם. זה מה שאני חושב על זה מדברים עכשיו. אם אני אראה לו ברגל? יפה. יפה. ביד? קטלני. בלרינה. מה פה? פה בטוח יש משהו. בדוק, 100%. לא? מקום כזה ריק ואין פה כלום. חרטה, רצח. טוב. בואו קטלני, לכל אחד כזה, אתה רואה, זז וזה, מגניב, אופה, נעלמו כולם. בטוח אם היית הולך לשם ואתה יכול להסתובב פה בקניון לחפש כל מיני שטויות. Did you hear? It's true. You're not one of us anymore. You're not human. And you're not a real cop. מה אתה אומר? You're just the rotting remains of Alex Murphy. איזה בלבלות אוכל. You're something that should Never have been. Something that should not exist. We have to fix you. We have to erase you. And we will. Just come to us. Come to the rooftop. כן, אני מנסה לבוא. Waiting. אני מנסה לבוא, אתם מבלבלים אותי פה עם הדלתות, פעם סגור, פעם פתוח, איפה אני נכנס? תפסיקו לבלבל אותי, אני אבוא לגג, מה? אני אשם שאתם עושים את כל הבלבלות האלה? תראה, זה דלת אותו דבר. די כבר לעשות את זה. סוף סוף. רוב הסיכויים שעכשיו אני צריך להילחם נגדו, אבל זה לא הסוף המשחק עוד, זה אולי בחצי בערך. מה קרה כל המשטרות האלה פה? מקווה לו להילחם עוד פעם נגד הרובוט הזה. הבוס, היה פה בוס אחד שזה הרובוט, זה, וזהו כאילו. A cuckoo egg planted by OCP. We need to clear our station of this shit. We must smash that. תרציני? Fire at will. מי? בי יורים? לא הבנתי. You're not one of us. You feel that too, don't you? איזה בלבלות הוא אוכל, וואו. זה, האוטו נכנס בו, סתכל, הוא השתגע לגמרי.
זה הבית שלו היה? You're back. חזרת. There's coffee in the kitchen. יש קפה במטבח? בוא נשתה. את האמת שתיתי כבר קפה, אבל למה לא? Do you like it? Mug. חצי קלאץ'. בית קטלני, זה בית קטלני, אתה רואה? זה בית מעוצב, לא כמו Dad, במאפים. can you fix the camera? I think something's broken. זה בית מעוצב, לא כמו איך קוראים לו? או, Hey, you fixed it! כן. Remember I'm playing a game this afternoon? Dad wouldn't miss it, would he? תראה איזה בית קטלני. איזה יופי. אתה נכנס מפה, אתה מבין? אתה נכנס פה, זה בטח איזה חדר תקשורת או משהו כזה, נעליים, כל מיני דברים כאלה, מעילים, כל מיני חרטות כאלה. זה קטלני. אתה נכנס מפה, פה אתה יכול לשים דברים, לשים זה, לשבת פה לשים נעליים, אולי גם פה יש נעליים. פה אתה יכול לשים את הנעליים, בטח דברים כאלה, אתה יושב פה ושם נעליים, פה. אתה נכנס, סלון עם תקרה ענקית, עם זה ענק, אתה רואה, סלון, מטבח, איפה החדר אוכל אבל? מטבח בתוך הסלון, פה חסר טלוויזיה, איפה טלוויזיה? אין טלוויזיה? לא יכול להיות. או שזה סתם כאילו, לא יודע. זה, פה מה יש? פה סתם חדר, חלל כזה, פה יכול להיות מטבח, לא מטבח כלום. חדר כזה שאתה אוכל ודברים כאלה. זה משהו שם, פה מה? או, נו באמת, מעריך. פה אתה כזה עולה למעלה. זה סתם כזה? מה זה הדבר הזה? למה שמישהו יעשה דבר כזה? זה למשל חסר שימוש, הדבר הזה זה חסר חשיבות. מי יעלה פה? ואז ירד מפה. למה? מי עושה דברים כאלה? מה היגיון? אין פה שום היגיון מאחורי הדבר הזה. לא יודע, זה מוזר קצת הקטע הזה, באמת. אם יש שם איזה חדר איפשהו... אם יש שם איזה חדר איפשהו בכניסה, שם למעלה, היה חדר או משהו. קצת מוזר הדבר הזה. מה קרה? Why are you here? למה אתה פה? Do you not love your family? No attachments, no leverage. This is a gift. איפה הולכים? לא ברור. צורחת. Everyone wants to be back home with their families. Be back home. רגע, אני מלא עוד זה, חכי שנייה. נראה לי יש פה קרב עוד מעט, יהיה פה קרב רציני. רצח. לא ברור הבלבלות. עוד פעם חזרת לבית. Welcome, shopper. Let's take a stroll through your old home. Do you go back? Go on with your life like nothing happened. מה הוא אוכל סרטים? מה זה? Family house inside DM Industries. It's for sale because the head of the family to which it belonged was shot in the head. זה הכל עשו בראש? זה הכל עשו בראש או מה? Why do you want to remember? You attach yourself to something that is the weakest in you, to the part that's still human. Have you thought it over? Why not make me an offer? Why carry this burden? What is your sacrifice worth? Holding on to them makes you weak. Destroy them. Destroy them before they destroy you. הוא בטח עדיין שוכב שם ופשוט אכל סרט, הוא אוכל סרט שם, הוא עדיין על האוטו שוכב. Alex Murphy, the one and the only. I'm here because you have something that belongs to me. You have my badge. Louis gave it to me. Louis is hurt because of you. Because you keep insisting that you're something that you're not. You think that you're a machine that's simply using my brain, but that's not true. I'm dead and I want to finally rest, but you won't let me. Your delusions keep tormenting me and my family. You need to let us go. I want my badge back. I have it, so I remember. Remember what? The lie? Louis knows us. She would not lie. מי זה Give בכלל? it to me. It's mine. But, Louis, I want it back. מי אתה? This is my badge. Then I'll have to take it back myself. מה זה? מי זה בכלל? הבנתי. ככה אחי. מי זה בכלל? הבנתי. You are strong זהו enough to כאילו? take him. Don't forget you have a partner who's counting on זה you. שוטה, זה השותף. Take this gift. Don't forget who you are. Alex Murphy.
זה היה שותף שלו? Get up, Robo. Get up, for God's sake. כן, אתה רואה, אמרתי איך הוא שוכב שם איפשהו. That's it, Robo. Keep going. Where's the chopper? The cops will be here any... Wendell Antonowski, Haven't you had enough yet? you are under arrest. You have the right to remain silent. Relax. I'm not your enemy. If I עכשיו הוא יוציא את המצית. already... You have the right to an attorney. Hey, I wanted to help you. Release you from the burden of your past life, of your memories. But you don't want to lose them, right? Now I get it. Anything you say may be used against you. I can give you back those memories. All of them. We should help each other. We have the same boss! Police! God damn it. You again? People need to see this. Cuff him. He is a cop killer. Hands behind your back! Can you hand me my lighter? It's a family heirloom. I wouldn't want to lose it. You mean this trinket? It'll be safer in the prison depository. נכון. You'll pick it up yourself in, מתי I שתשתחרר. don't know, 150 years? אל תגזימי. Plenty of time for rehabilitation. זהו? איזה חרטה, לא יכול להיות. מה עם הבוס? מה עם כל הזה? זה נראה לי קצת Top חרטה. story. Wendell Antonowski, the infamous new הוא guy in יברח, הוא town, יברח, הוא has יברח. been apprehended today. אין מצב שזה יסתיים ככה. RoboCop was able to capture Antonowski, as reported by an eyewitness, Channel 9's Samantha Ortiz. Unfortunately, no footage of the event has emerged. RoboCop's efforts have prompted a public debate regarding his status as a human being. Here's a statement from John Mills, a candidate for the mayor's office in the upcoming mayoral election. Today, RoboCop has done more for this city than the current administration has done in its entire term. That's why I feel that it's time to give something back. If elected, I will be advocating to grant RoboCop the status of a free, living human being. That's right. Vote Mills, vote RoboCop. Staying on the topic of OCP, the CEO of Omni Consumer Products suffered a heart attack earlier today. The self-made entrepreneur has been taken to the Gibson Memorial Hospital for observation. His condition is stable. We wish you a speedy recovery. היה הרצאה אחת, עכשיו עוד פעם הוא מדבר משהו אחר לגמרי? Wendell's in prison and the old man is on his way out. Could this day be any better? Geez, Steph, don't you have any respect? Here's the man of the hour. Congrats, Robo. You caught that bastard for what he did to Lewis. We are not done yet. בטח עוד לא סיימנו. Come talk to me after you're done with your evaluation. מה, אמא? צריך ללכת לדבר עם הבחור אז לקבל את כל ה-XP, צריך לשבת על הכיסא עכשיו. צריך לשבת על הכיסא, לקבל את ה-XP. I knew he'd get him. I just knew he'd be the one to bust that asshole. Glad we have Murphy on our team. רגע, אני בא. בואי. TV personality I keep seeing on television? Something not many people מקווה שיסדרו אותו, שלא יהיה לו פעם את הפלאשים האלה. I used to be a car mechanic before I landed this job. Is that supposed to put us at ease, Morgan? לא? כמה? 1,000. הלאה, או, תראה, הכל פרפקט. עוד מאופ, זה פספסתי. פספסתי, אתה רציני? היי, הכי גבוה. הנה, 2,700, תראה מה זה, 2 נקודות בשקט. 2 נקודות XP בשקט קיבלתי. Congratulations on catching Wendell. You seem to constantly be front page news. כן. Not only that, your situation has become a topic of public debate. I imagine that could take a toll on anyone. How are you dealing with other people trying to determine your identity for you? מה? לא יודע. I am used to it. אני רגיל לזה Of משהו. course. It's not your TV debut. But the status of a human would make you an autonomous being. It opens many doors.
being given human rights would let you fully take control of your life. Is that something that you'd actually want? לא יודע, מה את סבכת אותי? Yes, I deserve it. הוא רוצה להיות אנושי או משהו כזה? I am human. נכון. The idea of granting המוח שלו עובד, זה שהוא מכונה זה לא אומר שום דבר. כל הקטע הפעולות שהוא עושה זה פעולות של בן אנוש, אתה מבין? הוא לא עושה פעולות של רובוט. Many people might not be aware of that, but I have the whole report on the heavy glitches that you suffered before. מה אני אעשה? יש גליצ'ים. The only other time you've experienced anything similar was during the slaughterhouse incident. That's when your partner was wounded. Now, you were fighting the person responsible for it. Do you think the severity of those glitches is caused by the intense feelings that you have towards either of them? מאיפה אני יודע? תעזבי, תשחררי אותי, אני לא יודע. I do not know. מאיפה אני צריך לדעת? You're not alone on this. I am here to help you figure it out. Let's dig a little deeper. Your typical glitches are triggered by sensory stimulation, similar to how most people experience memories when אם היא exposed יודעת, to אז מה היא particular חופרת לי? sights, sounds, or smells. But this wasn't the case with the other glitches that you experienced recently? No, they triggered randomly. That's what I suspected. And now tell me, what did they seem like to you when you experienced them? System failure. I think we're onto something. Your usual glitches were making you recall memories. No more harmful than remembering your wedding day when hearing Mendelssohn's March. מה נסגר איתה? We have to differentiate them from those severe malfunctions that you experienced in the slaughterhouse and at the mall. Those latter ones are the real problem, and we need to get to the bottom of it. יאללה, גברתי, בואי, גברתי, אנחנו כבר מאחרים פה בסיפור. את מספרת פה סיפורי סבתא, מסבירה לי כל מיני שטויות, תעזבי אותי בשקט. Hey, Robo, could you stop by the cells on your way to read? Someone there wants to speak to you. לא רוצה לדבר עכשיו עם אנשים, תעזוב אותי, נו. לפעמים יש פה משימות כאלה, סתם זה, לך תעזור. רובוקופ לא צריך לעזור לכולם פה, מה זה? צריך לרדת למטה. I'd recognize those footsteps anywhere. Over. מה אתה עושה פה? What did you do? מה עשית הפעם באמת? Why does it have to be that I did something? על מי עשה? Maybe למה one אתה of יושב your פה? guys just got a little overeager. פתאום, סתם ככה לא תופסו אותו. No, but none of this matters. I'm here mainly to congratulate us. We did it. We got the guy. We sure did, partner. Any new leads? Are you looking for trouble? This is the they lived happily ever after part of the story. Wendell was conducting suspicious activity for someone at OCP. I want to know who. Shit. I thought you were just looking to avenge your partner. מה זה? כמה חפירות פתאום התחילו להיות? כמה חפירות פתאום התחילו להיות? וואו. כן, נדבר. ביי, שותף, אתה. שותף עלי. כמה חפירות פתאום התחילו להיות? יאללה. מה קרה? עד עכשיו הכל היה בסדר. התקף לב לראש העיר? עכשיו פה גם מחפירות יותר. כן. ראש העיר קיבל התקף לב. Catching Antonowski put a smile on a lot of people's faces, but we still have one unresolved issue. Catching his accomplice at OCP. Exactly. And when everyone realizes that OCP's been sabotaging us the whole time, mentions of a strike will come up again. We don't want that. So who do you think it is? Becker is an obvious choice. I just don't know if that's not too obvious. Do you suspect that Becker is on Wendell's payroll? מאיפה אני אמור לדעת? מי זה בקר בכלל? It has to be him. Then you won't like what I've got to say next. Becker wanted to meet you. You're supposed to show up at some old factory. And he wanted you to come alone. A rather unusual request. מי זה בקר בכלל? That's why I'll get Officer Washington to listen in. By the way, how do you feel about him? Can you trust him? מאיפה אני לא יודע מי זה בקר. He is an OCP employee first. עובד, זה מישהו שעובד פה, נו, מי זה בקר? אין לי שם מושג מזה.
Maybe having him listen in on your meeting with Becker will give us some definite answers to what his הוא priorities רוצה are. שנפגוש אותו I'm באיזה skeptical מפעל, of anyone that נבוא OCP לבד. tries to push on us. First Becker, then Washington. And let's not forget about Dr. Blanche. Speaking of which, Dr. Blanche, is she being helpful? Are you getting anything out of those sessions? לא, לא. ממש לא. This process takes time. ממש Like לא. most things that are worthwhile. I will meet Becker, but there is a place I will visit first. Sure thing. In the meantime, I'll brief your overseer. צריך לפגוש את בקר באיזה מפעל או משהו, אבל קודם כל... Officer Washington. מה קורה? Yes, sir. You've got a new assignment. I'm ready and willing. צריך לפגוש אותו, אבל קודם כל הוא רוצה ללכת לאיזשהו מקום אחר לפני כן, לפני שהוא פוגש את ההוא במפעל, הוא רוצה ללכת לאיזשהו מקום אחר. בואו נראה מה הוא רוצה ממנו. איזה מקום הוא רוצה ללכת. תמיד אותם גז. מה זה? בית חולים. הוא הולך לפגוש את הבחורה. בוא נפגוש אותם. הקבוצה שלכם מפסידה, הקבוצה שלכם גרועה, מפסידנים כולם שם. נפגוש את הבחורה, חברה שלו, השנייה, לא הראשונה, השנייה הזאת היא הצלמת. איפה הכניסה פה למחלקה? אז זאת היא החברה הראשונה שלו. She's waiting for you, Murphy. היא קמה בכלל או מה? או שהיא עוד רדומה? היא כבר קמה, יופי. Come on, give me the skinny. I want to know everything. Murphy, we started the party a little early. I hope you don't mind. התחלתם. It's my fault. I just got to hear what's happening at the precinct. In usual fashion, OCP's doing everything in its עכשיו נשמע בלבולי מוח. Come on, this is time to celebrate. Lewis is feeling better, Wendell's in jail. Let's party. כן, נראה לך כל כך יפה. You know what? Let me get this grouch out of here so that you two can talk. Okay, I'm going. Feel better, Lewis. עכשיו היא תחפור לי, לואיס הזאת תחפור לי עכשיו. מה קרה? איפה היית? מה קרה לי? איך לא הצלת אותי? איך זה? איך פה? איך שם? איך את מרגישה? I gotta admit, I sleep better knowing that you got that bastard. But what about you? אני? How have you been lately? Did you get any more of those visions? כן, יש לי מלא, כן. I still see things. רואה דברים, מה זה פעם שווה לי? Ever since Antonowski showed up, they seem to be happening more often. And with greater intensity. I don't think I've ever seen you in such a state. I just know how it affects me. So I can't imagine how it affects you. The fact that he's the brother of one of those guys who shot you. We should not let the past haunt us. Easier said than done. His presence reminds me of the day that... מה, לשמוע את כל החפירות האלה? זה עכשיו שעה דיבורים. זה יותר מדי, פתאום נכנסו פה לכל מיני מוד של דיבורים, לא הבנתי. מה אני צריך לשמוע את כל בלבול המוח שלה? היא בסדר, הכל טוב איתה, מה... זוזו. I don't think I can last a minute longer in this stint. תן לעבור. Hey, where do you think you're going? To talk to the old man. יש הזקן שם. הוא על הדרך הלך לפגוש אותה, ועל הדרך לפגוש אותו. תן לעבור כבר, מה אתה חופר לי? תראה איזה חדר יש, תסתכל פה, איזה לובי אחוז שילינג, זה לובי כניסה, ואז כל אחד מקבל חדר פרטי. פה יש חדר פרטי למשהו, ופה זה בית חולים. זה חדר עם VIP. VIP רום, תסתכל איזה חדר. מיטה, חלונות, ספות, טלוויזיה קטנה, שירותים בטח.
אני אעביר אותו עכשיו, לשמוע את הבלבולים מוח שלו גם לא... מייקל, is that you? כן, זה אני, איזה מייקל? אתה רואה לך כזה ברזל? Someone in OCP was supporting Wendell's operations. I want to know who. RoboCop? Oh God. I'm getting close to my final days. כן, הוא מרגיש שהוא הולך ללכת. I just can't stand this uncertainty. But you came back from the other side. Tell me, how was it? Was it unbearable? The pain was... יאללה, נו, דוקטור. איך זה היה? איך היית שם? אתה לא תהפוך לרובוט, אל תדאג. אתה תלך לקבר. Why the long face, Robo? They'll pump him full of OCP's cocktails on Monday morning. הוא חושב שהוא גם יהפוך לרובוקופ. הוא לא יהפוך לרובוקופ. רובוקופ יש אחד. זהו. לא יכול להיות שתי רובוקופ, זה לא הגיוני. I am the mayor of this city. RoboCop, you have to intervene. לא, מדבר איתך, עזוב אותי. זהו, יופי, הגענו למפעל. אוף, סיפור כל הדברים האלה. פתאום התחילו להכניס כל מיני בלבולי מוח גם. מה זה כל הלימוזינות האלה פה? I only seek answers. הופה, נשק חדש. You came, so you can follow a command. Surprising. Surrender, or there will be trouble. זה מי זה? Defiant as usual. Your creators screwed up the job by not זה ידעתי installing an off switch. Well, it doesn't pay to fix their mistakes. מזמן לא ראיתי אותו. ידעתי שהפצוע הזה יעשה משהו מסריח. So, RoboCop, meet the future of law enforcement. מה, אתה רציני? מה, עשית רובוטים חדשים? תגיד לי, מה, אתה השתגעת על כל הראש? מה זה? Power like yours, but at the push of a button. That is why it is not only more effective than you, but infinitely more obedient. That's just a fragment of the speech I had prepared. הם בקושי מרימים את הזה. תראה, הם בקושי זזים, על מה אתה מדבר? וואלה, בכתי, איפה אתה? This is no appreciation party. בקיצור עד לפה? לך מפה. Becker has introduced me. הם חלשים, אחוז שילינג. כן, הם פונקשיונל. או. וואו, תראה מה זה, מתפוצץ עליך. הוא מתאבד עליך. הוא מתאבד עליך. כמה זמן עבר? הם חלשים. הם חלשים, רצח. זהו למצלף. זהו למצלף חזק, זהו, כל השאר חרטה. RoboCop, I got something. The headless UED will start shooting other droids. It's a bug that ended a presentation in front of the OCP board. I'm looking at the footage now. Let us see if they ever got around to fixing it. Warm-up is over. Get ready for the real strike. יבוא עוד עכשיו. I knew the guy that made you. Bob Morgan, right? One less asshole on my way to the chairman. זה בעיה שהם רצים אליך. הבעיה שהם רצים אליך, זה כל הקטע.
זה בעיה שהם רצים אליך. מי יורה? באים מאוד. ככה הם חרת תכלס, לא חזקים. מתחרים אבל, הם מתחרים רצח. איפה עוד? יש עוד אחד. גם מזרוק את הנשק אתה לא תעשה כלום. אתה לא זה. אתה תמשיך לראות. שאלה כמה יבואו כאלה? RoboCop, I've got some more on the UED project. The old man didn't like it much and wanted to shut it down. He was certain that your brain was what was making you superior to them, so Becker continued to work on the project in secret. He took a big gamble. Hey, who are you talking to? Is that Oedipus guy helping you? Well, once I'm done with you, שאלה כמה יבואו עוד? באים עוד ועוד. כן, רוץ. איזה חמה. הם טבעים רצח, את האמת. הרובוטים שלך גמורים. הרובוטים שלך גמורים רצח. עם משהו. הייתי לך את האמת. כדור אחרון. יש פה עוד מלא. איפה הם? יאללה, בוא. חכה שהוא יבוא לפה, הנה הוא בא עוד מעט. אחד שם. יאללה, אחד הלך. באים מאוד, מלא. יש שם את הצלף המסריח הזה. אני חכה שהם יבוא לפה, אין לי מה, אין לי זמן. הבא איזה הצלף ההוא שם. הבא איזה הצלף. אני אצא ככה עם ההגנה כל פעם. הנה החמור הזה שם. תחליף לנשק הרגיל. עוד שנייה מת. אחד הלך. באים עוד. באים מלא. השאלה כמה זמן זה ימשיך כל הסיפור הזה. כי אני רואה פה מלא אדומים. תראה, באים ובאים. הם כולם באים מלמעלה. תראה כמה באים. וואו. איזה מוגזם זה.
אחד הלך. פה זה אחלה מקום להתחבות. זה חזק. זה בחור חזק. זה אני אקח אחי. אם לא אכפת לך. עוד איפה? אתם שם? זהו? Becker knows you are helping me. He gave me access to the OCP data himself. Under these circumstances, I feel obliged to use them any way I see fit. Until now, I didn't want to damage you too much, but no more. Oh. חכו, אני מתאים. תראה כמה באים. באים מלא. אני אחכה להם פה. הם הרי דביים. הנה. בוא. נו, כמה ועוד? תרציני? איזה מוגזם זה כבר מתחיל להיות. תראה, באים מיליון. 40 דקות, אחי. אני אחכה שיבוא ממש לפה. וואו. זה קשה. דודה שלך. קטין, חמור, גרם.
בום. איזה בלגן זה. זהו? וואו, זה הסיוט. היה פה מוקשים, היה פה מלא דברים. איפה ידעתי? כאילו הייתי צריך להתרוצץ פה נראה לי, אבל מצאתי מקום יותר טוב. מה, אני צריך להתרוצץ פה? אפשר לזרוק עליהם דברים? הסתרדרתי גם ככה. טוב מאוד. זהו בקיצור, לא? שיהיה סייב, אחי. איפה צריך ללכת? למעלה. זהו, שיהיה סייב ונכנסו. הרובוטים שלך לא עובדים כמו שצריך. Becker, just stop right there. Great performance, RoboCop. And Mr. Becker, it was an excellent presentation. You promised to show me a reliable remedy for this crime wave. And you really did. Yes, I've been working on UEDs for the past 5 years. I meant RoboCop. He's proved once again that he's still the top player. Excuse me? It just barged in here and started accusing me of conspiracy without a shred of proof. It is not stable. I have Wendell's confession. Oh, do you mean the guy that's been harvesting human organs? Very reliable source. You keep forgetting that your organic components are the bane of my entire existence. They complicate things. I need a הוא סתם כאילו עשה את זה או מה? לא הבנתי. הוא דפוק או מה? And until this remote is in my hands, I have that... Oh! Well, it's time for me to go. Thank you, Mr. Becker, for your presentation. I'll be watching the progress of your project. But until then, keep up the excellent work, RoboCop. הבנת, בקר. And you better keep an eye on that remote. זהו בקיצור עד לפה. את זה נראה בהמשך. נתראה. ויאללה ביי.